זמרי בעם. בוקר טוב, דודי פטימר, חוקר המוזיקה שלנו, מעריב, מה העניינים? מעולה, מה שלומכם? בוקר נפלא. טוב, הכל בסדר, מה איתך? בסדר, בסדר. יופי, אחלה, מה המצב? הבנו שהיום פינה הפוכה. למה פינה הפוכה? כי אנחנו מנחשים מה הנושא של... נכון, נכון מאוד. אז אני אתן לכם כמה שמות של אומנים שאנחנו נשמע, ואתם תנחשו מה משותף להם. אוקיי, תגיד לי. תנסו לנחש. ניר פרידמן, זוכרים אותו? כן, ברור, מי פרונטי. יהודית רביץ. כן, כן. נורית גלרון. כן. רון רוזנפלד מפורטרט. כן. כולם ג'ינג'ים. ניר מקפלן. נכון מאוד, שמעון פרנס, סתם לא. זה נכון? לא, כן, האמת שמעון פרנס ג'ינג'י גם, אבל כן, היום זה... אני חשבתי שתלך על מטולטלים, אבל בסדר, כן, זה אותו... איזה גדול אני. אותו סטנט, מה, אתה יודע, לרוב הג'ינג'ים הם גם מטולטלים, איכשהו יצא כך. נכון. למה יש פינה ג'ינג'ים, סתם שאלה? זה יום הג'ינג'ים הבינלאומי? לא, אני יודע למה, סתם שפיר. שירי ג'ינג'י. דודי, כנס אליי לשיחות שכר, אנחנו נעלך את המשכורת, איזה יופי. מגניב. נתחיל לשמוע? יאללה, בואו נתחיל לשמוע. דיברנו על ניר פרידמן. אוקיי, זה לא לתחנה שלנו הדבר. אולי יש לה פעקום. לתחנות שלנו. לא, לא, אבל זה שיר, זה שיר שכתב והכין אלדד זיו. נו, באמת. הוא די אמיתי, האמת. סיפור שבזמן שירותו הצבאי הוא חזר הביתה מבסיס ומצא את החברה שלו עם השכן. נחמד, יופי. בוא נתקדם ליהודית רביץ עם סיפורים יותר כיפים. חוץ לזה שמי יושבת עם השכן ומדברת איתו, לא קרה כלום. מה קרה? בסדר. השאלה אם היא ישבה על השכן. זה הבא. יהודית רביץ. איזה שיר גדול. דברים שלו, היא נשאר. מתי כספי. מתי כספי, כמובן, אין כלרות בלי כתב. אנחנו המוזיקאים שונאים את השיר הזה, כי קשה לנגן. קשה לנו לנגן אותו, זה חצאי טונים. כן, על מה השיר? השיר הזה הוא שיר רומנטי, זהו, אין לי... על מה השיר? חשבתי שיהודית רביץ הייתה במילואים. איזה סיפור. בא אלה אלדד זיו, לקח לה את היד. אגב, יהודית רביץ, אגב, אתה מדבר על יהודית רביץ, יהודית רביץ בגיל 16, כבר הופיע בפני חיילים, הייתה בצמד בשם לימון ממותק. מה אכפת לי? לא יודע, רק מהזכר, אתה מדבר על זה, הופיע... לא, לא, אחלה. אבל דודי, תקשיב, דודי, תקשיב, זה כלל. אני אומר, אם אין בה... זאת אומרת, חייב באיזה פרט על השיר או על... לא, לא, הכל טוב, אני צוחק איתך, אני שמע. זה מצחיק. לא, בסדר, שמע, זה שיר מאלבום הבכורה. בגיל 14 בוא נעבור לשיר הבא, שיר מצוין. נורית גלרון, שיר שאני מאוד אוהב, אני אשתגע. שיר גדול. אבל זה הדודאים, פרברים משהו, לא? זה מתי כספי והפרברים שרו את זה, גם חווה אלברשטיין שר את זה, אבל הביצוע של נורית גלרון הוא תמיד ממוטט אותי, כי היא שרה את זה באיכויות הכי טובות. היא כתבה את זה על רפי רשף. איך שהוא אומר שלום ברעיונות. שלום מדיני. מה אתה רוצה שאני תשאיר לו? אתה פה חסר לי, מה? יו, אני אשתגע כשתאמר שלום, זה אחלה סיסמה ימנית, אחלה סניקר. אגב, אם תשימו לב, זה שיר שמח, אבל זה שיר טרגי. כן. למה? יש להם קטע. אני, כאילו, היא לא רוצה לחיות אם הוא לא... כן, נורית גלרון, בוא, זה לא שציפיתי לך שיר חפלות. זה גם אם השיר שמח, בסוף יתגלש הבצב. עוד ג'ינג'ית ששכחתי, ציפי שביט, כולם הלכו לג'מבו, אבל זה לא כזה. יאללה, שיר הבא. שיר הבא, פורטרט. הייתה באמת אחת מלהקות ה-90s. איזה להקה מפוספסת, אבל שניים וחצי שירים. שלושה ארבעה שירים, אבל כל שיר להיט היסטרי. חזקים. כי הכל מבינה, והיא גרה ברמת אביב וכל כך. הסולן שלהם זה סימפלי רד, נכון? קצת. כן, רואה, רואה, זה... הוא חצוצרן, לא? כן, יש לו חצוצרן. לא, הוא היה מתופף, אגב, הוא היה מתופף של אדם. באמת? איזה יופי, זה כמו הסיפור על נירוונה ורד הוט צ'ילי פפרס, רק שהם להקות מצליחות. רק שפה זה ביהוד. טוב, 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 זה... עיר מקפלה. הדפוק הזה. אה, זה גדול. אחלה שיר. זה בדיוק השיר, שיר שמתאים ליצחק סגי, שעלה אצלנו קודם על המשוגע. אתה יודע מה אני מזהה אצל ג'ינג'ים? שירים של מחוזות השיגעון, כי הם משוגעים בעצמם. ג'ינג'ים זה אסקי סיבירי של הבני אדם. מה? הם לא נורמליים. כן, כולם יודעים שג'ינג'י יכול לקבל עליך סיבוב, אתה... אתה יודע, אופי ג'ינג'י. הם קוראים לזה אופי ג'ינג'י, אבל הם חוראים, כאילו, הם שוגעים. בואו נבוא לשיר הבא. אין לנו עוד שיר, זהו, לא? אני עוד... נכון, אין לנו עוד שיר. אני חשבתי על אלישה בנאי, אבל...
לא, יש הרבה שירים, יש הרבה שירים של ג'ינג'ים, פתאום ככל שנזכרים יותר ויותר יש עוד ועוד... מה שיר הג'ינג'ים האהוב עליי? איזה אומן ג'ינג'י אני מכיר, זאת ה... אגב, גם אלי לוזון במקור הוא ג'ינג'י. אפילו לא שמתי את להקת הג'ינג'יות. יו, זה להקה גם מעייפת, אבל... טוב, בסדר, מה שבוע הבא? שער חום, ברונטיות? מה הולך לקרות? נחשוב שבוע הבא, נראה מה יהיו... תלוי אם בן גביר יעבור. אם בן גביר לא עובר, אני רוצה שירים על משקפות. יש לך שירי שריפת קולות? רפת קולות? נמצא. לא משנה, דודי. דודי פטימר. דודי, אתה תישאר במחוזות המוזיקה, שם כיף, לא צריך... כן, הכי טוב, אל תעשה... לא מכניס אותך, חוקר המוזיקה, דודי פטימר. אחלה יום, חברים, תודה. תודה רבה.